כן, ערב טוב. השיעור יהיה בעזרת השם לעילוי נשמת אהרון בן ג'וליה ויעקב בן ויולה. ברוך השם, זאת היא הדרשה האחרונה שלי בארץ בסיבוב הזה. מחר אני כבר חוזר לניו יורק. מקווה שהחיתום יהיה מוצלח בעזרת השם. כמו שאנחנו יודעים, יש פה חנות למים, יש פה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כמו שאנחנו יודעים, אנחנו עוברים שנה מאוד קשה. לא הייתה שנה כזאת קשה מאז קום המדינה, מאז השואה. לא רק ליהודים בארץ הקודש, שזה עיקר הקושי פה, אלא ליהודים בכל העולם. זאת אומרת, אנחנו רואים שמידת הדין התגברה על עם ישראל, לא רק בארץ ישראל, אלא בכל פינה בעולם. כל עיר, כל מדינה, כל מקום היהודים מרגישים מאוימים על ידי כל מיני גויים אנטישמיים, שונאי ישראל, שיצאו בלי בושה כדי לתקוף אותם בכל מקום, אם זה במסעדות כשרות, אם זה בכל מיני מקומות ברחובות, בשכונות יהודיות, אפילו באים למקומות של הבתים או ליד בתי כנסת. אז אנחנו רואים שבורא עולם בראש השנה האחרון גזר עלינו גזרות קשות. אלפי הרוגים, פצועים, חטופים. חוץ מזה, חוץ מהאסון שהיה בשביעי באוקטובר וממה שנמשך ממנו עד עכשיו, שזה המלחמה וחיילים נופלים כל יום, יש עוד גזרה בכלל על שאר הציבור, בלי קשר לזה, שיש המון מחלות. אין שעה שאני לא מקבל הודעות או להתפלל על מישהו או לעשות לעילוי נשמת של אנשים שנפטרים בכמויות שלא היו כדוגמתם. 30 שנה מאז שאני מתעסק עם הציבור לא היה כזה דבר כמו השנה. זה מתחיל מסכנים והולך עד תינוקות. יש גזרה קשה מאוד על עם ישראל, רואים את זה. עכשיו, רוב היהודים בעולם, בכל פעם שיש להם צרה, או למדינה יש צרה, אז הם מנסים לפתור את הצרה בדרך הטבע. נחזק את הצבא, נשכנע את ארצות הברית לתת יותר, נחליף ממשלה, נעשה הפגנות, נגייס כוחות, נגייס חרדים, ככה יהיה יותר חיילים, כל מיני עצות. נקנה עוד מטוסים, נשקיע אולי בגדר, נעשה חיישנים, נעשה סייבר, אני יודע, נתקיף את איראן, נוריד עליהם כבר פצצת אטום ונגמור, יש הרבה עצות. נכון, שמעתם? כולם מדברים ככה. אתם תתפלו מה שאני אומר, עומד להגיד לכם. אולי גם זה לא לרמתכם, כי אולי אתם לא מבינים איפה אני בא בכלל, אבל את האמת חייבים להגיד, שבכל פעם שאנחנו מדברים ככה, כולל הדתיים וכולל הרבנים גם, גם יש רבנים שככה מציעים, בכל פעם שאנחנו מדברים ככה, אנחנו מאוד מכעיסים את בורא עולם, ופספסנו לגמרי את המטרה. כי ברגע שבורא עולם מתחיל לתת לנו סתירות ומכות וסוגר עלינו את החנק ומרבה עלינו אויבים מבפנים ומבחוץ, יש לזה אך ורק סיבה אחת. הוא פשוט לא מרוצה מאיך שאנחנו מתנהגים. לא מהשמירת שבת, לא מהכשרות, לא מהשנאת חינם שיש פה, לא ממצעדי התועבה, לא מכל מיני גזל, ולא איך שאנשים והאנשים מתלבשים ברחובות, לא איך שאנחנו מדברים ומנבלים את הפה.
לא מרמת האמונה שלנו, והוא מאוד מאוכזב מכפיות הטובה של כל אחד ואחד מאיתנו, ואז הוא מכניס לנו סתירה, והסתירה הזאת זה סימן של אהבה, כמו אבא שמעניש את בנו, אומר לו, כנס לחדר, אתה לא יוצא עד 22:00 היום. והילד צורק, דופק על הדלת, בוכה, משתולל, מתגלגל על הרצפה, והאבא אומר לו, אתה עשית תשובה? אתה מבין למה אתה בחדר? כי כל היום עמדת ועשית דברים שאסור לעשות, לכן נענשת. לא, אני אשבור את הדלת, אני אקפוץ מהחלון. זה רק מכעיס את האבא עוד יותר. כשהילד אומר, אני אשבור את הדלת, אני אצא מהחלון, אני לא אכפת לי, אני אמצא, אני אברח לגור אצל החבר. זה מעודד את האבא או שמכעיס אותו עוד יותר? מכעיס, מה אתה בא לעקוף אותי? אני מכניס לך סתירה כיוון שאני אוהב אותך. אני רוצה שתעשה חשבון נפש. מה אתה אומר לי? אני אקפוץ מהחלון. זאת אומרת, אתה אומר לי, אני אשאר רשע. אני אשאר בוגד. אני אשאר כפוי טובה. אתה לא תגיד לי מה לעשות, אני אמצא דרך לעקוף אותך. זה הדיבורים האלה, נחזק את הצבא, נפציץ, נעשה, נקנה מטוסים, עוד מה טראמפ יבוא, אז יהיו ימים טובים. דרך אגב, בלי כל קשר, צריכים לעשות את כל הדברים האלה. צריך לחזק את הצבא, צריך, אם צריך עוד מטוסים, אז צריך, אין מה לעשות. ואם צריך לחזק את הגבולות, אז מחזקים. ואם צריך להתפלל שיבוא נשיא יותר טוב כי יעזרו לנו יותר, אז גם זה השתדלות, גם על זה אפשר להתפלל. אבל מי שחושב שאך ורק את זה צריכים לעשות, הוא לצערי הרב כופר בלי כוונה. זה לא הכופרים האלה שהולכים לגדף ולנעץ את התורה, לא, אנחנו לא ידרדרנו לכזה שפל, אבל בטיפשותנו אנחנו פשוט מפספסים את העיקר, שבורא עולם כועס על משהו, והמשהו הזה יכול להתפצל לאלפי משהוים קטנים. אנחנו לא יודעים על מה הכי הרבה הוא כועס. אולי הוא כועס על הלשון הרע, אולי הוא כועס על החילולי שבת ההמוניים, אולי על הפריצות הנוראית. אני הייתי בשבת בסמינר לבנות בנתניה, 120 בנות, רובם סביב הגיל ה-20, 21, 2, שרק מתחילות את חייהם, בנות לפני חתונה. היו שם כמה קצת יותר מבוגרות, גרושות, אבל לא עליהם אני מדבר. אני מדבר בעיקר על הצעירות, שהן כמעט היו 98% מאנשי הסמינר. ביום שבת אחר הצהריים, אומר לי המארגן, אני לא ידעתי את זה עד כמעט סוף הסמינר, אולי שעתיים שלוש לפני מוצאי שבת, אומר לי המארגן, יש כאן 10 בנות בהיריון מבדואים. גמר עליי. כל הקצת חדוות חיים שעוד הייתה לי ירדה לאפס. אמרתי לו, מה? אומר לי, כן, יש פה מקרים קשים מאוד. וחלק מהבנות האלה היו חרדיות פעם. ואחת מהן היא בת של ראש ישיבה. מישהו רציני מאוד. היו לי דמעות בעיניים. דבר ראשון שחשבתי עליו זה על המסכנים ההורים של הבנות האלה, בשנייה שנודע להם מה קרה עכשיו. הפלה אי אפשר לעשות כי הילד יהודי, אי אפשר לרצוח אותו. וגם אם הוא היה גוי, אסור לרצוח גם גוי. אסור לעשות הפלה. גם אם ישראלי הכניס גויה להיריון, אסור לו לגרום לה לעשות הפלה. אם היא עשתה על דעת עצמה, אבון עליה. אבל אסור לו לסייע לה בכסף, בתמיכה ובשידול שהיא תפיל את הילד. זה ילד חי. ביום ה-40 להיריון יש לו דופק כבר. המוח עובד, יש גלי מוח. הוא תואם כבר, הוא יונק מהמי שפיר. ברגע שעכשיו הולכים ורוצחים אותו, חותכים אותו עם סכין לחתיכות, מה שנקרא הפלה, אחר כך שואבים את זה בשואב אבק, זה טרגדיה נוראית, בשמיים יש על זה דין קשה מאוד. מותר לך לתפוס סתם גוי תמים עכשיו ולחתוך אותו לחתיכות? איפה יש כזה דבר? זה רצח גמור. מקבלים על זה עונש משמיים. גוי שבא להרוג אותך, אבל להורגך השכם להורגו. מי שלא הורג אותו קודם, הוא רשע.
גוי שיודע שיש חוליה עכשיו בדרך, וכבר יודעים מה עושות החוליות האלה, ולא רץ להפציץ אותם לפני שהם מגיעים לאזור, הוא רשע. ומי שאומר, אל תעשו את זה, תחכו עד שהם ישלפו את הנשקים, תראו קודם כל באוויר, אחר כך תראו לכיוון הרגליים, רק בסוף זה טיפש שאין דוגמתו, זה לא רק טיפש, זה גם בוגד. אחד שאומר לחיילים כזה דבר, הוא בוגד. בוגד! אין לו מקום פה בקרבנו, בקרב היהודים. זה משתף פעולה עם האויב. עכשיו כבר אנחנו יודעים בדיוק למה החוליות האלה באות, ראית באוקטובר 7. למה הם באים לכאן? לקנות דלק? לקנות גלידה? הם באים לרצוח ולשרוף ולאנוס. זו הסיבה היחידה שהם באים. גם שמביאים אותם לעבוד, זה רק זמני. בזמן העבודה הם מתכננים את הפוגרום הבא. והם אוספים מידע, והם רושמים. והכל מה שקרה זה אך ורק בגלל העובדים הזרים שהביא הנבל הזה בנט, שנתן להם אישורים באלפים שיכנסו לעבוד בכל היישובים, וכולם אגרו אינפורמציה, וככה חמאס ידע על כל בית ובית מי גר שם וכמה אנשים גרים בבית. אם הם הרגו ארבע, הם ידעו יש גם חמישי. הם חיפשו את החמישי לפעמים חצי שעה, בארונות, למעלה, מתחת למיטות, בממדים, כל מיני מקומות. איך הוא ידע? יש איזה אחד שהמשפחה שלו ניצלה, לא רחוק מפה, אתם פה באשקלון, אז אתם יודעים, זה לא רחוק מפה. איך הוא ניצל? אתם יודעים איך הוא ניצל? השם נתן לו שכל לבחור הזה, הוא היה עם אשתו ושלושה ילדים, התחבאו בבית, אבל לפני, הוא שמע יריות בבתים הסמוכים, אז הוא ידע שתכף מגיעים אליו. מה הוא עשה? ירד לסלון, בכניסה, זה בית פרטי, הפך את כל הבית, הפך את הספות, קרא, שבר תמונות, זרק על הרצפה, איזה עציץ אחד עם חול, הוא הפך. ושהם נכנסו לבית הזה, אמרו, פה כבר היו. כי הם היו הרבה חוליות. פה כבר טיפלו בהם. ואז יצאו והלכו. וככה ניצלו חייהם. רגע של תושייה. זה מה שכתוב בתורה, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל. הוא הנותן לך, לא כוחי ועוצם ידי, לא השכל שלי, לא הגאוניות שלי, לא הרעיונות שלי, כל מה שאני חושב ויש כל רעיון שיש לי בסופו של דבר, מה זה? זה הכל מאת השם. כשהשם רוצה הוא פותח לך את השכל, הוא פותח לך את העיניים. כשהוא לא רוצה, הלב שלך אטום, העיניים שלך אטומות, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, מדברים מולו והוא לא מבין, מדברים מולו והוא לא רואה. פלא פלאים, רבותיי. תראו, אני אספר לכם מה זה עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. תשמעו טוב. היום שמעתי סיפור, עכשיו פרסמו את זה היום או אתמול, שתפסו איזה רוצח סדרתי בקניה, שרצח 42 נשים בחנק. לא יודע אם שמעתם. איך הוא נתפס? הצליח לרצוח, הוא הכיר בחורות באיזה בר, התחיל איתה מערכת יחסים, ולא יודע באיזשהו שלב במערכת יחסים, הוא פא אליהם מאחורה וחנק אותם למוות, ואז חתך את האיברים שלהם לעשרות חתיכות ופיזר אותם באיזה מקום. כאילו קבר אותם בכל מיני מקומות. כמובן זה פסיכופת, זה לא בן אדם נורמלי. אבל איך הוא נתפס? הבחורה מספר 42 שהוא רצח באה בחלום לבן דוד שלה וסיפרה לו מי רצח אותה ואיפה הגופה שלה קבורה. והוא הלך למשטרה של קניה. קניה זה גויים מאפריקה, זה לא מדובר פה על אברכים מירושלים, כן? והמשטרה, אם הוא היה פה בארץ, אמרו לו, אוף, אוף מפה, היה שוטה, היה טיפש, מה החלום עכשיו? לא היו תורכים לשלוח שוטר לשם בכלל. אם היה בא אחד אומר, תשמע, הנרצחת בדודה שלי באה אליי בחלום ואמרה לי, איפה היא קבורה? אמרו לה, עזוב, עזוב אותנו, אתם הדתיים, השטיות שלכם, לך. לא היו מתייחסים אליו. אבל אלה האפריקאים,
שמעו מה שהוא אמר, מיד הלכו למקום, התחילו לעשות חפירות, זה הרבה עבודה. צריכים עכשיו לחפש בכל השדה שם. והיה שם הרבה גרוטאות, והיו צריכים להזיז את הזבל, והם מצאו את האיברים של האישה הזאת. מצאו את האיברים. עכשיו, יש כתבה, ויש לכתבה הזאת הרבה תגובות. והרבה אנשים הגיבו. פסיכופת, זה, כל מיני תגובות. אחד מהחילונים שהגיב שם, לא היה לו שכל להבין שיש הישארות הנפש, שאין כזה דבר מוות אצל בן אדם. אחד לא קלט פה את הכתבה, מה היא אומרת? שהנפטר לא מת. הוא סך הכל עבר למקום אחר, הרוח שלו קיימת. והוא בא עם רשות משמיים לגלות איפה, מי רצח אותו ואיפה הוא נקבר. אף אחד לא שם לב לזה. זה מה שנקרא עיניים להם ולא יראו. אתה מסתכל ולא מבין. קורא ולא מבין. אומרים לך ואתה מבין הפוך. או שאתה מבין מה שאתה רוצה להבין. גם זה יש. יש כאלה אנשים שמבינים רק מה שהם רוצים להבין. מה שהם רוצים להבין. אתן לכם דוגמה. פעם היה איזה אחד שנותן דרשות, אומר לי, אתה יותר מדי תקיף, אתה מדבר חזק, זה לא מתאים לכל אחד. יש אנשים שהם לא אנשי אמת, הם לא יכולים לשמוע הפגזות, פרגזים, ביטויים קשים, זה לא מתאים להם. אתה צריך להיות עדין, רק ברוגע. תן מחמאות, תגיד להם כמה הם צדיקים, כמה השם אוהב את כולם. הביא לי כל מיני דמיונות שהוא המציא מהראש שלו, שאין להם שום מקור. ואמרתי לו, תשמע, אני כבר 30 שנה בענף, אין חכם אלא כבעל ניסיון. מכיר את כל הארגונים, מכיר את כל השיטות. השיטה היחידה שמעוררת אנשים לעשות חשבון נפש ולבדוק אם כדאי לי להמשיך להישאר חילוני, זה השיטה הזאת, שמזעזעים את הבן אדם ומראים לו מה יהיה סופו. אז הוא מוכן לשקול שינויים דרסטיים באורח החיים שלו, כגון הפסקה, סיגריות בשבת, שמירת מצוות, להתחיל להגיע לבית כנסת ולהתפלל עם הציבור, להפסיק לגנוב מכל מיני קליינטים. הדרך היחידה לשנות בן אדם זה א', להוכיח לו שיש בורא לעולם, בהנחה והוא לא משוכנע עדיין. שלב ב', להוכיח לו שהתורה שלנו היא בוודאי מבורא עולם. אף אדם בשר ודם לא היה יכול לכתוב תף אחד בתורה, אלא אך ורק זה שברא את כל העולם הוא זה שנתן את התורה. לאף אדם לא הייתה את היכולת ואת הידע הנבואי עם שליטה בכל הטבע, באוקיינוסים, בגלקסיות, לדעת את הדברים האלה, בוודאי לא לפני 3,300 שנה, אפילו לא היום. עם כל המדע והטכנולוגיה. זה לאף אדם לא היה. ולדעת אלפי נבואות שכולם התקיימו, ולהבטיח הבטחות שלאף אדם בשר ואדם לא הייתה את היכולת להבטיח, הוא בוודאי לא לקיים, זה ודאי שאף אדם לא יכול היה לעשות. מכאן ראיה ברורה, ב-100%, לא 99.9, גם זה מדהים, 99.9, זה מספיק לבר דעת להשתנות, אבל פה לא מדובר על 99.9, מדוברים כאן על 100% ודאות, כמו שאתה יודע שעכשיו חושך בחוץ, אין על זה שום ספק, זה לא 99% חושך, זה 100% חושך, ככה התורה היא 100% מבורא עולם. תזכרו מה אמרתי לכם, מי שמסתפק שיצפה בסרט שלי תורה ומדע. שם אני מביא עשרות הוכחות שלא משאירות שום צל של ספק. לא סתם הסרט הזה תורגם ל9 שפות, גויים תרגמו אותו, גויים בכל העולם. למה? כל גוי שצופה בו מיד שולח לי אימייל, איך אני מתגייר. אפילו כמרים עזבו כנסיות, אמרו עכשיו הבנתי שכל החיים שלי זה בלוף, כל הדת שלי זה בלוף, כל הנצרות הזאת זה בלוף, כל היושקה הזה זה בלוף, הכל בלוף. למה? כי ההוכחות הן ברורות, לא צריך להיות גאון גדול, רואים אחד ועוד שתיים ועוד שלוש, ברור, הכל ברור. זה השלב השני, להוכיח שהתורה היא אך ורק מזה שבראת העולם. והשלב השלישי, לקרוא ליהודים מה בורא עולם דורש מהם. ולמה הוא דורש את זה? בגלל שהוא נהנה להתעלל בהם? שהוא נהנה להעביד אותם? שהוא נהנה מזה שהם מזיעים ומתאמצים?
שהוא נהנה מזה שהם עושים לו פולחן, חס ושלום. עשרות פעמים כתוב בתורה, אני מנסה אותך, למען הטבחה באחריתך. כל מה שאתה עושה, אתה לא עושה בשבילי, למענך, למען יטב לך ולבניך עד עולם. אתה לא עושה לי טובות. יש פסוק, אני מושלם מלפני בריאת העולם, ואני מושלם אחרי בריאת העולם, ואין לי צורך בכלום. שום אדם לא יכול לתרום לי, שום אדם לא יכול לשפר את המצב רוח שלי או את מצבי. אלוקים זה דבר מושלם, אין לו מגבלות, לא של זמן, לא של זיכרון, לא של יכולת. הוא ברא את העולם הזה באלפית השנייה. כל מה שאתה רואה פה עם מיליונים של מיליארדים של גלקסיות, וכל התנועות שלהם, וכל העצים, וכל הבעלי חיים, והחמצן, וכל מה שיש כאן, הכל נברא בפחות משנייה. אז לבורא אין מגבלות, והוא לא צריך את איציק, ולא את אבי, ולא את שרה. הכל אצלו מושלם. אז למה הוא שם אותך פה? למען ענותך, לנסותך, לראות את אשר בלבבך, התשמור מצוותה אם לא. למה? מה אכפת לך אם אני אשמור מצוות או לא? מה זה נותן לך? תשובה, כלום. כלום. אני לא מעניין אותי. תשמור, לא תשמור. זה רק ורק לטובתך. אתה לא עושה לי שום טובות. רק מה? רק מה? אני כבר אמרתי לך שאם תשמע בקולי, אני אטיב לך. ואם לא, אני אצר לך. יהיה לך צער, כמו שכתוב. בצער לך ומצאוך כל הצרות האלה באחרית הימים, שזה עכשיו בדיוק הדור שלנו, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. אתה יודע מתי אתה תשמע בקולי? שאני אוריד אותך על הברכיים, שאני אשלח לך אלפי מחבלים, שאני אגרום לך לראות מה עושים פה השמאלנים, אוכלים אותך מבפנים, שתראה שאין לך ביטחון, שכל שנייה תהיה סירנה וכל רגע יהיה פיצוץ, ואנשים פחדו ללכת במקומות מסוימים, והגוי ישר בקרבך יעלה מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. זה פסוקים מפורשים, פרשת בחוקותיי. תקראו פרשת בחוקותיי, כל מה שקרה לנו השנה, הכל שם כתוב. בפרטי פרטים. ומי שחושב שזה מקרה, או זה בגלל שאיראן התחזקו, או זה בגלל שכל מיני ערבים למדו איך להילחם, זה בלבולי מוח. כל אלה הרשעים הארורים האלה הם כלי ביד השם. זה שוט ביד בורא עולם. אם אנחנו היינו כולנו צדיקים ואוהבי השם ולא היינו כפויי טובה, ישמעאלי אחד לא היה מרים אצבע, לא היה יכול לגעת ביהודי, אחד מהם לא הייתה לו תקומה, איראן לא היה להם מה לאכול, הוא היה גומר אותם לגמרי. כל הסיבה שהוא מעלה את אויבינו זה אך ורק בגלל שאנחנו יורדים למטה. וככה כתוב בזוהר לפני 2000 שנה, כשישראל למעלה, ישמעאל למטה, שישראל למטה, ישמעאל למעלה. זאת אומרת, ישמעאל אין לו תקומה משל עצמו, אין לו עצמאיות משל עצמו. ישמעאל זה סך הכל זה שיושב בצד השני של הנדנדה. אתה יושב בצד אחד ואתה עם הרגליים דוחף, הצד שלך עולה למעלה, השני בעל כורחו יורד למטה. אתה דוחף למטה, השני עולה למעלה. זאת אומרת, השני אין לו בחירה אם להיות למעלה או למטה. הוא יש לו תוכניות לרצוח את כל היהודים, ככה השם תכנן את ישמעאל. לכן כתוב בתורה, ישמעאל פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. אל תצפה ממנו לא להסכמים, לא ללחיצת כף, לא להיות נאמן, לא לקיים את המילה שלו. אין לו בחירה. הוא רואה יהודים, זה כמו שחתול רואה עכבר. אין מה לעשות, הוא חייב לרצוח אותם. הוא כל הזמן חושב איך אני שוחט אותו, איך אני שורף אותו, איך אני... אתם חושבים שהבעיה זה באמת ארץ ישראל? מה, לפני שהייתה פה מדינה לא רצחו פה יהודים בפרעות חברון? בעולם הערבים לא רצחו יהודים, לא גנבו להם את כל הרכוש, לא זרקו אותם מכל מיני מדינות, הם לא ברחו מלוב לאיטליה וממרוקו לצרפת וכל מיני מקומות? היה איתם שלום, היה איתם שקט, תמיד רעדו מהם. תמיד היה כל מיני מוכתרים שקמו, כל מיני מנהיגים, ופתאום היו מתנכלים ליהודים ומענים אותם יום ולילה. חוטפים להם בנות, שורפים להם רכוש, עושים להם פרעות. זה לא איזה דבר חדש. בלי קשר לארץ, אני מבטיח לכם ללא כל צל של ספק, שאם עכשיו היינו באים אומרים להם, רבותיי, בסדר, הגיעו מים עד נפש.
תנו לנו, נעבור לאמריקה לאיזה מדבר נידח, תשלמו לנו רק על הדירות שלנו, על הבתים, ואנחנו נלך, נבנה לנו בתים שם במקום הזה, ולאט לאט תוך 10 שנים כולנו נעזוב את הארץ וניתן לכם אותה על מגש. מה אתה חושב יקרה? הם יגיעו אלינו למדבר הזה בארצות הברית כדי לשחוט אותנו שם. ומה הראיה? שימו לב, תבדקו. כל קהילה יהודית בעולם, מה יש מסביבם? כל מקום, קנדה, ארצות הברית, ניו יורק, לוס אנג'לס, צרפת, לונדון, כל מקום בעולם שהיהודים הקימו כולם, מי מיד מגיע לגור לידם? מיד מגיעים הערבים. פלא פלאים, אין מקום אחד שיהודים גרים בו ואין שם ערבים לידם. כמה בלוקים ליד. מי דואג לזה? בורא עולם. למה בורא עולם שולח אותם לכל מקום שאנחנו שם? איך נתעורר בלי הסתירות? איך נתעורר בלי הלחץ? הרי אנחנו עם קשה עורף, כבר נאמר עלינו. מיד שוכחים מה השם עושה עבורנו. אז מי מזכיר לנו את זה? המחבל. שהוא בא לרצוח אותנו, בשם מי הוא צועק? אללה הוא אכבר. הוא בא לרצוח בשם השם. אנחנו שיש לנו תורה, אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, חי בהם. אצלם זה הכל הפוך, הם מקדשים את המוות. רוצים למות, אנחנו רוצים לחיות. התורה אומרת, אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. חשבתם פעם בדרך הטבע איך בורא עולם דואג שהם תמיד יגיעו ליד היהודים? מה, הוא מתערבב להם בבחירה? הרי כתוב שבורא עולם לא מתערב לאדם בבחירה. האדם בוחר בעצמו אם להיות צדיק או רשע ואיפה ללכת. איך פתאום כל הערבים תמיד מגיעים לאיפה שהיהודים מקימים קהילה? מי נותן להם את הפקודה? מה, הם מתוכנתים מראש? מה אתם אומרים? תשמעו טוב. לפני 1300 שנה היה להם נביא שקר שנתן להם ספר שנקרא קוראן, ובספר שלהם הוא ציווה אותם שהם גם כן חייבים לאכול בשר של בהמה שחוטה. אסור להם לאכול נבלות כמו הנוצרים. הנוצרים יכולים לדקור בהמה שהיא מתה, לקחת את הגופה ולבשל אותה ולאכול. חם פה מאוד, רצח. הסגן לא עובד? לא עובד המסגן. חום. אוח, שתמח שמה. בקיצור, אז הנוצרים, עכשיו הם יכולים לצוד בהמה עם חץ וקשת, עם חנית, או שאפילו בהמה שהרג אותה איזה אריה, אם יש שם, הבהמה נשארה, נשאר בשר, הם חותכים אותו, מבשלים אותו, מותר להם לאכול, לפי הדת שלהם. המוסלמים לא יאכלו בהמה שמתה, רק בהמה שהם שחטו. בגלל שהכניס להם הנביא שלהם את הדבר הזה, והם רוצים, הרי הם צורכים הרבה בשר, במטבח שלהם הם מגישים הרבה בשר, כבשים ופרות וכו'. לכן הם מבררים מראש איפה גרים היהודים שמשם נוכל לקנות בשר של בהמה שחוטה, בשר כשר. ולכן הם שואלים, איפה יש קהילה יהודית בקנדה? פה? עוברים לשם. איפה בברוקלין? עוברים לשם. איפה בלוס אנג'לס? מגיעים לשם. כל מקום שהיהודים בנו קהילה, הם מיד מופיעים. וזה היה הדרך של בורא עולם לדאוג שתמיד הם יהיו לידינו ותמיד נרעד מהם. כי אנחנו יודעים איזה חיות טרף הם. וזה, כל זה מאהבתו אלינו. השם, אתם תגידו, איזה מין אהבה זאת? עדיף שלא יאהב אותנו ויעזוב אותנו לנפשנו. זה לא נכון. אבא שכבר עזב את הבן שלו, והוא ברחובות, פושטק, גונב, סמים, עושה כל מיני דברים נוראים, ואבא כבר לא מתעניין, לא מברר איפה אתה, לא עוקב אחריו, לא בודק לו במכנסיים מה יש, שום דבר. הוא אומר לו, קח כסף, תעשה מה שבא לך, הנה כרטיס אשראי, עזוב אותי, לא מעניין אותי איפה תלך, מה תעשה, עם מי תלך, לא אכפת לי. מי שחכם מבין שהאבא על הבן הזה ויתר, אבל אבא שכל הזמן אכפת לו, איפה אתה? אחד בלילה, למה אתה לא בבית? אוף, אבא, רקת אותי כבר, מה, זה לחוץ אתה, אני אגיע עוד שעה, מה פתאום, זה מאוחר, אתה צריך לקום בבוקר, בית ספר, עניינים, עבודה.
האבא הזה הוא נודניק? לא, זה אבא אוהב, זה אבא דואג. תראו, דוגמה, נגיד שיש מלך ויש לו בן נסיך, ויש לו עוד הרבה בנים מנשים אחרות, הם לא מעניינים אותו. הנסיך הזה הוא בבת עינו, הוא רק מי שמעניין אותו. הוא יודע, זה יירש אותי יום אחד. ותגידו לי אתם, אם הבן הזה מתחיל להתקלקל, מסתובב עם המשרתים, מסתובב ברחובות עם כל מיני פרחחים, זה הנסיך, הוא אמור להיות מלך, מה אתה מבייש את הממלכה? מה יעשה האבא? ייקח איזה בריון אחד מפחיד ויגיד לו, אתה התפקיד שלך להיות עלוקה, להידבק בבן שלי, כל מקום שהוא הולך למרר לו את החיים. הוא רוצה להיכנס לאיזה מקום, בום, תכניס לו סתירה. רוצה ללכת לעשן משהו, בום, סתירה. רוצה ללכת למקומות שאי אפשר, תפוס לו בסערות, תדחוף אותו, תזרוק אותו החוצה ליד כולם, תבייש אותו, תן לו ביתה גם כשצריך. כל הפעולות האלה שהמלך ציווה את הבריון, הם מתוך אהבת הבן או מתוך שנאת הבן? כולם מבינים שזה מתוך אהבה, נכון? זה הסיפור של בורא עולם עם עם ישראל. אין עם בהיסטוריה שסבל רבע או אפילו עשירית ממה שעם ישראל סבל לאורך כל הדורות. אבל זה פסוקים מפורשים בתורה, השם אמר לנו שככה יהיה. ביום שנתן לנו את התורה הוא כך כבר אמר לנו. אז אני התחלתי להסביר לכם מה זה עיניים להם ולא יראו. אז אמר לי אותו אחד דרשן, אומר לי, עזוב, דבר רגוע. אמרתי לו, אבל אף אחד לא מזעזע. כולם צוחקים, פצחים גרעינים, אוכלים אבטיח, וחוזרים לחילול שבת, חוזרים לגויות, חוזרים לגרס, חוזרים לבשר הטרף שהם אוכלים בכל מיני מקומות. לא מזיז להם. אז הרב נתן דרשה יפה. אז מה הוא אמר לי? אבל הרמב״ם לא מסכים איתך, הוא אומר לי. מה, אתה חולק על הרמב״ם? פה הוא כבר זרק פצצה. מי הוא זה ואיזה הוא שיעיז לחלוק על הרמב״ם, כן? אמרתי לו, איפה בדיוק הרמב״ם לא מסכים איתי? הוא אומר לי, הלכות תשובה, פרק י', תסתכל בשלושת ההלכות הראשונות. מיד אמרתי, חכה, בוא. פתחנו, מה כתוב שם? תשמעו טוב. הרמב״ם אומר, יש פה רמב״ם במקרה? יש? רמב״ם מלכות תשובה, תביא בבקשה, חלק א'. אז הרמב״ם אומר שמה שבאופן כללי בן אדם לא צריך להיות עבד השם בגלל אינטרס אישי, לא בגלל עולם הבא ולא בגלל הגן עדן שבורא עולם הבטיח לנו אחרי שהנשמה תעבור לעולם הנצח, ולא בגלל שהוא פוחד מהגיהנום, ולא בגלל שהוא פוחד מעונשים, לא בגלל זה הוא צריך להיות צדיק. הוא צריך להיות צדיק כי השם אמר שצריכים להיות צדיקים, בלי חשבונות. למה אתה צדיק? כי השם אמר. למה אתה שומר שבת? כי השם ככה אמר. למה אתה מקפיד בכשרות? כי השם אמר. מה עם השכר? יבוא, לא יבוא, זה כבר לא ענייני. והרמב״ם אומר שם, וסוף הטובה לבוא. אל תדאג, השם לא מקפח אף בשר ודם. אפילו גויים, אפילו מחבלים, אפילו נאצים, אם עשו דבר אחד טוב, קיבלו דבר טוב. לא, השם לא קיפח מעולם אף בריאה. חזק וברוך. עכשיו תשמעו, אני אקרא לכם את זה, מילה במילה, שלא תגידו אמרתי בלי מקורות. אל יאמר אדם, הריני עושה מצוות התורה ועוסק בחוכמתה כדי שאקבל כל הברכות הכתובות בה. בתורה יש הרבה ברכות למי ששומע בקול השם, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, שזה עולם הנצח. אז הרמב״ם אומר, אל תהיה אינטרסנט, אל תהיה פוליטיקאי, מה יצא לי מזה? עזוב אותך, זה לא הדרך, שמעו טוב. או כדי שאזכה לחיי העולם הבא ואפרוש מן העבירות שהזהירה התורה, כדי שאנצל מן הכללות הכתובות בתורה, או כדי שלא אקרת מחיי העולם הבא. למה אתה שומר שבת? כתוב בתורה, מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. זאת אומרת, מות בעולם הזה
יהיו מת בעולם הבא וקורדים את הנשמה שלו לעד ולעולמי עולמים. זה פסוק מפורש בתורה 12 פעמים, זה חוזר 12 פעמים, יותר מכל דבר אחר. אז אומר הרמב״ם, למה אתה שומר שבת? וואו, אני מפחד להיקרת, אני מפחד שחס וחלילה יקבל סקילה, יפגע באיזה אוטו, אני פול מאיזה מרפסת, לא רוצה להתעסק עם בורא עולם. עזוב, הרבה שילמו מחיר יקר על החילולי שבת, הרבה כבר לא איתנו, אני לא רוצה להסתכן, אני שומר כי אני פוחד לאבד את העולם הבא, פוחד להיקרת. מה, אני אקרת לעד ולעולמי עולמים על כמה סיגריות מטופשות או על נסיעה לקניון? על דבר כזה אני אפסיד את חיי הנצח? לא מוכן. אף על פי שזה אמת לאמיתה מה שאתה אומר, אבל זה לא רמה גבוהה. למה אתה שומר שבת? כי השם אמר אותי ביני וביניכם. זה מה שעושה אותך יהודי, זה מה שהופך אותך לבן שלי. אתה שומע בקולי, שבת היא אות ביני וביניכם. מה אומרים בקידוש? קוראים קטע מהתורה, מחזיקים את היין, ומה אומרים? ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. אתם מבינים מה פירוש המילה ברית עולם? ברית נצחית, מיליארדים של שנים, זה לא נגמר. ברית עולם ביני ובין בני ישראל. מי מדבר פה? הקדוש ברוך הוא. ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. זה הדבק, זה הלחיצת יד, זה החיבוק, זה ההסכם הנצחי. ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת והיא נפש. לא יצר כלום ביום השביעי. מה הפסוק הבא? מחלליה, מי שהופך את שבת ליום חול, נוסע באוטו, מעשן, שותה, טלוויזיה, הולך לעבודה, כל אחד והשטויות שלו, מחלליה, מחללים אותה, הופכים אותה ליום חול, מות, יומת, פעמיים יומת, בעולם הזה ובעולם הבא, ונחרטה הנפש ההיא, אני קוראת אותו לעד ולעולמי עולמים. הרמב״ם כותב, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. מה זה צחוק? זה יותר גרוע מאלף פצצות אטום מה שאני מדבר פה. מה זה פצצת אטום? הרגה אותנו בעולם הזה, היינו צריכים לחיות עוד 20 שנה, הלך 20 שנה, פה הלך נצח נצחים. חילול שבת, אתה מאבד את כל הנצח שלך. מה זה צחוק? רק החילונים לא יודעים את זה, אף חילוני לא יודע את זה. כי עובדה שכמעט כל חילוני שאני אומר לו את זה, מיד נהיה שומר שבת. מיד. אומר לי, וואו, אם הייתי יודע את זה, אני בחיים לא הייתי מעיז. אפילו אנשים שמעשנים כבדים, נלחמים עם עצמם. ועוד הרב, השבת הצלחתי לרדת מ-40 סיגריות ל-4. בעזרת השם שבת הבאה, גם 4 לא תעשה. למה הוא פתאום נהיה כזה אריה? נלחם בתאוות שלו. למה? כי הוא פתאום הבין את המחיר. על הסיגריות המטופשות האלה אני אפסיד נצח נצחים. זה בורא עולם מדבר, זה לא ראש הממשלה מבטיח הבטחות. זה בורא עולם שנותן לך כרגע חמצן. הוא אומר לך, אדוני, אתה תמרוד בתורה, יהיה לזה תוצאות. בואו נקרא הלאה, תשמעו טוב. ממשיך הרמב״ם ואומר, אין ראוי לעבוד את השם על הדרך הזה. זה לא טוב לעבוד את הקדוש ברוך הוא מפחד. או מחשבון, מה אני ארוויח, מה אני אפסיד. שהעובד על דרך זה, מי שעובד את הקדוש ברוך הוא מאינטרסים, מה אני ארוויח, מה אני אפסיד, לא משתלם, אני פוחד מהעונש, אני אאבד את העולם הבא וכו', הוא עובד מהירה, יש לו פחד, נכון? ואינה מעלת הנביאים, זה לא מעלה של נביא, ולא מעלת החכמים, זה גם לא מעלה של תלמידי חכמים. ואין עובדים את השם על דרך זה, אלא, תשמעו טוב, תשמעו, תתרכזו עכשיו דקה, טוב טוב, מי עובד את השם בדרך כזה של פחד, פחד מהעונש, או פחד להפסיד את השכר? מי עובד את השם בדרך הזאת? שימו לב מה אומר הרמב״ם, אלא עמי הארץ, מה שנקרא יהודים שלא לומדים תורה, לא יודעים כלום, אז הם לא יודעים. נשים וילדים, נשים, ילדים ומבוגרים שהם עמי ארצות, שהם לא באים יום יום ללמוד תורה, לכן הם לא יודעים כלום, לא יודעים שום דבר, לא יכולים להסביר פרשת השבוע,
לא יודעים הלכה אחת משולחן ארוך. קצת הם שומעים פה ושם ברחובות, וזהו, הם לא יודעים תורה. אז אומר לי הרב, אתה רואה? זה לא טוב שאנשים יחזרו בתשובה מפחד. זה לא טוב שהם ישמרו שבת מהפחד, מהסקילה ומהקראת. זה לא טוב שהם ישמרו בגלל שהם פוחדים לאבד את העולם הבא. הנה, הרמב״ם אומר שזה לא מעלה משובחת. זה לא דרך הנביאים והחכמים. אז עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. מה שהוא הביא לי ראיה מהרמב״ם, זה ראיה לדבריו או ראיה לדבריי? זה מה שנקרא עיניים להם ולא יראו. אדם רואה מה שהוא רוצה לראות. הוא בא להביא ראיה נגדי, והוא בעצם מביא ראיה לחזק את דבריי. הרמב״ם אומר, אם אתה נביא, אם אתה תלמיד חכם, תלמיד חכם זה אחד שלמד 30-40 שנה מהבוקר עד הלילה. רב עובדיה, רב אלישיב, הם למדו 100 שנה, 90 שנה הם למדו. והם נחשבים תלמידי חכמים. אבל לא צריך 90 שנה. אם תלמד 30 שנה ואתה חריף שכל, תהפך לתלמיד חכם. כמה כאלה יש בעולם? אולי 1,000 איש שמוגדרים תלמידי חכמים. זאת אומרת שאם הרמב״ם היה היום חוזר לחיים, היה מתפעל מהם. 1,000 בכל העולם. ומה עם כל שאר עם ישראל, 15 מיליון? כולם, או נשים, או ילדים, או עמי ארצות. ואיך עמי ארצות עובדים את השם? שכר ועונש. הרמב״ם בעצמו אומר, כי הם לא יכולים להבין שום דרך אחרת. בן אדם עם הארץ שלא יודע תורה והוא לא מאוהב בקדוש ברוך הוא, הוא רק מבין, תעשה, תרוויח, תקבל כך וכך, לא תעשה, תפסיד. זה הוא מבין, זה כל אדם מבין. יש מצלמה, מצלמה לפניך, לוחץ על הברקס. מה גרם לו להבין? 2,000 שקל קנס. לא עכשיו, לך תסביר לו למה זה חיי אדם וצריך לגלות אחריות בכביש ויש דברים לא צפויים ופתאום יהיה פנצ'ר ואולי יש גשם והאוטו יחליק. עזוב, אל תכנס איתו לפרטים. אדוני, מצלמה לפניך, תיסע מהר, 2,000 שקל, נקודות, הביטוח הוכפל. זה מה שמבינים כולם. וזה לצערנו הרב הדרגה של האנשים בדור הזה, אין מה לעשות. הלוואי שכולם היו תלמידי חכמים ואיף לא היה צריך בכלל לדבר איתם על העונשים בתורה ועל הכללות. לא היה צורך להזכיר את זה בכלל. למה? כי כשבן אדם לומד תורה, אין מציאות שהוא לא יתאהב בקדוש ברוך הוא. אין מציאות. הפלא הגדול הוא איך הרופאים והמדענים רובם כופרים. לא כולם, אבל רובם כופרים. אתאיסטים, שונאי דת. כל מיני אקדמיים למיניהם, שונאי דת. בדרך השכל, כמה שאדם יותר לומד על הטבע, לומד על גוף האדם, לומד על הגלקסיות, לומד על כל החקלאות שיש בעולם, לומד על כל פילי הבריאה, ככל שהוא לומד יותר על גדלות הבורא ואיזו יצירה נפלאה הוא ברא, רואה איך החיות בונות קן, איך הציפור, איך ציפור מוצאת את הקן במרחק של קילומטרים רבים, אף על פי שהקן הזה הוא באוקיינוס של עצים, איך הציפור יודעת לנחות בדיוק בקן. אתה יודע מה זה? זה כמו שנפלה לך עכשיו מטבע של 10 שקלים בלב האוקיינוס, ואומרים לך גוד לק, לך תמצא אותה, תקבל מיליון דולר. מישהו מכם היה יוצא לחיפושים, לחפש את המטבע שנפל באיזשהו מקום באוקיינוס? עזוב אוקיינוס, בכנרת. עזוב כנרת, אפילו בבריכה של 100 מטר, בריכה אולימפית. גם שם ייקח לך ימים או שבועות למצוא את המטבע. והציפור, היא הולכת לחפש תולעים, מצא איזה תולע, תפסה אותה, עכשיו היא עפה מאשקלון עד אשדוד. ופה אין הרבה עצים, אבל נגיד בגליל, על הר הכרמל, מלא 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 עצים, והציפור יודעת בדיוק איזה עץ, איזה ענף, כן, קטנה בגודל של מילון, היא נוחתת בדיוק ומכניסה את התולעת לפה של הגוזל. וזה יכול להיות לבד כזה דבר? זה יכול, דבר כזה יכול להיות מפיצוץ? מי הוא זה ואיזה הוא שידבר כאלה שטויות? התשובה היא, ככל שאנשים יותר משכילים מהאוניברסיטה, ככה יוצא שהם יותר מטומטמים בהבנת הטבע. כי הם טוענים שכל זה נהיה לבד.
קח ירקן מהשוק, לך לשוק מחנה יהודה, לך לשוק התקווה, לך לשוק הקרמל. תגיד לאלה שלא הלכו לבית ספר, מכיתה ו' הוא כבר עובד עם אבא שלו בבסטה. תגיד לו, איציק, מה אתה אומר? הבקבוק מים הזה, הלכתי פה ברחוב, בום, היה פיצוץ, נפל איזה קסה מעזה, מהפיצוץ נהיה בקבוק מים. תראה איזה יופי, תראה איזה כתב, איזה עיגולים. מה אתה אומר? בוא נה אחי, אתה מפחיד אותי. תקראו מהר לאמבולנס, שיקחו אותו לאברבנל. נכון או לא? נגיד שהבת שלך אומרת, אבא, אני רוצה להתחתן איתו, איזה חכם הוא. מה חכם? את מטומטמת? זה בן אדם שותה את זה. צריך להשפז אותו בבית משוגעים. מי יודע, מחר הוא עוד ירצח מהטמטום שלו. נכון או לא? אם הבת שלך הייתה מביאה עכשיו לשולחן יום שישי בלילה, שולחן שבת, הייתה מביאה את החבר שלה. והחבר היה אומר, הלכתי פה, היה אתמול פיצוץ פה באשקלון, תראה מה יצא מהפיצוץ, איזה בקבוק, איך הוא הסתדר, הכל יפה עם ידית, הכל, פקק, על הפקק יש טבעת, תראה איזה תחתית יש לו עם כל מיני חספוסים שהוא לא יחליק. היום אומרים לו, אדוני, אנחנו מאוד מצטערים, אבל סע הביתה, סע. הבן שלך אומר, לא, לא, אבא, זה בחיר ליבי, אתה גם תשלם על החתונה איתו. מי היה מסכים? אף אחד לא היה מסכים. אבל אם הבת שלך הייתה מביאה פרופסור מאוניברסיטת באר שבע או האוניברסיטה העברית, והיא הייתה אומר לה, ביתי, נפל טוב, החתונה הכל עליי, גם הבית עליי, פרופסור, PhD, הוא יותר מטומטם מהבחור הזה. הוא אומר שהמוח נהיה לבד, לא בקבוק מים, המוח נהיה מפיצוץ מקרי, 10 טריליון חיבורים, חוטים בעובי של אלפית השערה הצטופפו בצורה כזו מסובכת, אם תנתק אחד מהם, שטף דם במוח. אריק שרון, 7 שנים בקומה, אחד התנתק, 1 מ10 טריליון, 10 טריליון זה 10 מיליארד כפול 1,000, כל זה בתוך מוח בגודל של תפוח, כל המחשבים בעולם לא מגיעים לתחכום של מוח של קורדי. זאת אומרת, הקורדי שלא הלך לבית ספר, מגיל 4 הוא כבר עובד בבסטה, המוח שלו יותר מתוחכם מכל המחשבים בעולם ביחד. זה לא הגזמה, מבחינת תחכום. אתם יודעים כמה דברים המוח עושה בשנייה? אם אני עכשיו, מחר יבוא ויאפנט אחד מכם, יאפנט אחד מכם, על מה שהיה פה אתמול, זהר, היה פיצוץ, לא, שלא יהיה פיצוץ. אם אני, תראה, תשמעו טוב, מחר נגיד ב3 בצהריים, אני פוגש אחד מכם ואני שואל אתכם, איך הייתה אתמול הדרשה? וואה, כבוד הרב, באת בקריזה. אבל נהנית? כן, נתת לי חומר למחשבה. נו, בסדר. עכשיו אני אומר לך, אני רוצה שתתאר לי את כל האולם, בפרטי פרטים. תגיד, כבוד הרב, הדבר היחיד שאני זוכר זה הבקבוק, וזה שהרב הביא לך את הרמב״ם. אני לא, לא, על איזה כיסא ישבתי, וואלה, לא שמתי לב. כמה אנשים היו בדרשה? לא בדקתי. איך היו הפירות? וואלה, לא זוכר מה אכלתי. בקיצור, אם אני אגיד לכם לכתוב חיבור על מה שהיה פה הערב, לא יודע אם הייתם גומרים את הדף. מסכימים איתי או לא? עכשיו, אם הייתי מאפנט אתכם, הייתם גומרים ספר שהעובי שלו זה מכאן עד אשדוד. אם אני אפנט אתכם, אתם תוכלו לכתוב לי פרטים על החדר הזה, שימו לב מה אני אומר לכם, מכאן העובי שלו, איך העובי של התורה? תכפיל פי מיליון, רק מהחדר הזה. כל שריטה בקיר, כל חור, כל מנורה, כל ספר, כל סידור, כל עציץ, כל לכלוך על הרצפה, כל דבר על המפה הזאת, הענב הזה והתפוח הזה והמצלם, כל דבר ודבר, הכל המוח שלך מקליט. הכל, כל אדם שגירה את הראש, כל אדם שנשען קדימה, כל אדם שנשען אחורה, כל מי שיסתכל בשעון, הכל אתה מתאר לי בזמן ההיפנות. המוח בשנייה קולט 10 מיליארדי פרטים. אין מחשב בעולם שיכול לעשות כזה דבר. אין. ואתה אפילו לא מודע לזה, זה נקרא תת מודע. אוטומטית הכל מוקלט, כל צפצוף,
בחוץ עכשיו איזה אזעקה של איזה מכונית תעבוד, מי שם לזה לב עכשיו? אתה לא שם לזה לב. בהיפנות אתה מתאר לי שבשעה 9:22 ו-4 שניות התחילה אזעקה, וזה לקח 30 שניות. עכשיו, מחר אתה לא תדע להגיד לי את זה, אבל בהיפנות אתה תדע להגיד לי את זה. וזה מה שבורא עולם עשה במוח של האדם ובנשמה, שהיא מקליטה את הכל, אבל לא רק בחיים האלה, את כל הגלגולים. עכשיו נמצאים איתנו משפחה שהם באבלות, נפטר אבי המשפחה, והם אומרים, צר להם עכשיו, הם מתגעגעו אליו, ברור, אנחנו יודעים מה זה אבלות. אבל ייתכן, מאוד ייתכן, שעוד לפני שהם יקומו מהשבעה, הנפטר כבר יתגלגל בגוף של תינוק שיוולד בימים הקרובים. ואולי הוא ייוולד בבית של איזה צדיק יסוד עולם, או בבית של איזה עשיר גדול, או בבית של סתם בן אדם חשוב, ויתחיל את החיים שלו כתינוק, ויהיה לו טוב מאוד. חלק מהנשמה נשאר בקבר, לכן הולכים לקברות צדיקים, חלק מהנשמה נשאר בשמיים, וחלק הלא טוב של הנשמה שצריך עדיין תיקון, חוזר בגלגול. לכן יש מציאות שאנשים שנה מתאבלים עכשיו, חודש מגדלים זקן, שנה לא שומעים מוזיקה, לא הולכים לחתונות וכו'. בזמן הזה יש איזה תינוק חמוד באיזה בית, יכול להיות בעיר אחרת, במדינה אחרת, ומחבקים אותו ומנשקים אותו וכיף לו ולוקחים אותו לבריכה, ובינתיים המשפחה שלו מהעיר הקודמת הם בכלל מתאבלים עדיין ואוכלים את הלב. זה דבר מדהים, כל העניין הזה של הגלגולים זה מדהים. אתם יודעים, יש עכשיו, היום שלחו לי סרטון, כי אני יש לי דרשה שלמה, סרט שלם, חיים אחר המוות. שם מראה אנשים שזוכרים את החיים הקודמים שלהם, גם בלי היפנות, בעקיץ. עכשיו יש איזה ילד גוי באמריקה, בן 4, התחיל להגיד להורים שלו, וואו, בהתחלה כל מטוס שהיה עובר הוא היה מצטמרר. הוא קצת גדל, ואז הוא התחיל להגיד, התחיל לצייר שני מגדלי תאומים ומטוס. ראית את זה? ילד בן 4. ומתחיל לתאר איך הוא היה באחד משני מגדלי התאומים בזמן שפגע בו המטוס, ומספר איך הוא מת. ילד בן 4, גוי. זאת אומרת, אתה רואה שגם לגויים יש גלגולים. זאת אומרת, הנה עכשיו הילד הזה, אני לא יודע ממתי הסרטון הזה, אבל אני מניח שהוא עדיין ילד קטן עדיין. זאת אומרת, 20 שנה אחרי האסון של התאומים הוא נולד. 20 שנה לקח לגלגל אותו. לפעמים הבן אדם מתגלגל מיד, לפעמים הוא מתגלגל אחרי שנים, לפעמים הוא בכלל לא מתגלגל. אם הוא צדיק, ישר הולך לגן עדן. אם הוא לא צדיק, הוא צריך לעבור ניקיונות. אחרי שהוא עובר את הניקיונות, אם יש לו זכויות, אז הוא ילך לגן עדן. ויש כאלה, לא עלינו ולא עליכם, שגם לגיהנום הם לא זוכים להיכנס. מקום הרבה יותר גרוע שכתוב את נפש הרשע, יקלענה בכף הקלע. מקום נורא והיום. לא רוצה אפילו לתאר לכם מה הולך שם. אבל אנשים לא יודעים את זה. ויש כלל בחיים, אי ידיעת החוק אינה פותרת מן העונש. דרך אגב, ממי החילונים למדו את ההלכה הזאת? זה חוק במדינת ישראל. חילונים הם לא למדו שולחן ערוך, לא למדו רמב״ם, לא למדו גמרא. מאיפה בא להם החוק הזה? אי ידיעת החוק אינה פותרת מן העונש. היו דתיים שהם כן יודעים גמרא, בזמן שחוקקו חוקים. רוב החוקים העתיקו מהבריטים, מהטורקים, מתקופת העות'מאנים וכו'. אבל יש חוקים שלמדו למשל מהתורה בעקיפין. למשל, כתוב שגגת תלמוד עולה זדון. בתורה יש עבירות שאדם עושה במזיד, ויש עבירות שאדם עושה בשוגג. הוא לא ידע שאסור. למשל, שמירת שבת. הוא יודע שאסור לנסוע באוטו בשבת. הוא יודע שאסור להדליק אש בשבת. אבל הוא לא ידע שאסור לכתוב. הוא בעל תשובה חדש, הוא רק חודש שומר שבת. עוד הוא לא הספיק ללמוד. אז פתאום הוא כתב לאיזה מישהו מספר טלפון. אומרים לו, מה אתה עושה? שבת! זרק את העת. מה, אסור? אסור! וואו, לא ידעתי. זה נקרא בשוגג.
אם מחר הוא יכתוב עוד פעם בשבת, זה כבר מזיד. אין תירוצים, כבר אמרו לו. אבל נגיד, הוא לא כותב יותר, אבל עוד שבת שתיים, נזל לו קצת לכלוך על החולצה, הביא מגבת רטובה וניקה את הקטם. אומרים לו, מה אתה עושה שבת? אסור לחבס בשבת. וואו, לא ידעתי, סליחה. אז עכשיו זה שוגג. פעם הבאה שיחבס, יהיה מזיד. טוב. על מזיד זה עונש מוות בתורה. וקראת לנשמה. ועל שוגג צריך להביא קורבן לבית המקדש בזמנם, קורבן חטאת. זה גם כן סיפור לבוא מטבריה עד ירושלים עם חמור ועגלה, זה לבד שבועיים. שבועיים להגיע, שבועיים לחזור, חודש אתה מתבטל מהעבודה. ועכשיו ללכת לשוק בירושלים לקנות כבשה, להרים אותה, היא שוקלת איזה 200-300 קילו כבשה, אתה עכשיו מביא אותה לבית המקדש, עולה את כל העלייה איפה שהישמעאלים בנו שם את המסגד, שם היה בית המקדש, אתה צריך לעלות את כל העלייה עם הכבש, או שאתה מושך אותו אם הוא מסכים ללכת, לא תמיד הוא מסכים ללכת. עד שאתה מגיע, אתה נותן אותו לכהן, שוחטים את הכבש, מקריבים אותו, אתה עושה וידוי, ישמנו, בגדנו, גזלנו וכו', ומתחפר לך על חילול שבת בשוגג, אחד, וגם עלה לך 300 דולר הכבש. זאת אומרת, זה צרה, צרורה, לחלל שבת בשוגג. אומרת הגמרא, ובזה נסיים, אומרת הגמרא, שיגגת תלמוד עולה זדון. עבירות שאתה עושה בשוגג מחוסר תלמוד, בגלל שאתה לא בא ללמוד תורה, אתה לא רוצה להקשיב לרבנים, אתה לא רוצה לפתוח ספרים, אתה תמיד בורח שיש דברי תורה, בסוף לא תוכל להגיד, מה אתם רוצים? אני לא ידעתי את הדין. לא ידעת את הדין כי ברחת מלימודי תורה, כי לא עניין אותך ללמוד תורה. מה שאתה לא יודע בגלל שלא למדת תורה כל יום, מחשיבים לך כמזיד. שגגת תלמוד עולה מזיד. וזה מה שהחילונים אומרים. אי ידיעת החוק אינה פותרת מן העונש. אבל אני לא ידעתי, אדוני השוטר, מאיפה לי לדעת? חביבי, היית צריך ללמוד את חוקי התעבורה. יש כאן חוקים במדינה. מה אתה נוסע לי עם טלפון? אבל אני מניו יורק. שם אין בעיה. אדוני, אתה פה בישראל ופה יש חוקים. אתם יודעים, מי שמגיע לסינגפור, אם הוא מעשן גרס ברחוב, עונש מוות. עונש מוות בסינגפור. אף אחד לא יעזור לך. מדינות, שרים, האום ישלחו מכתבים, שום דבר, מוציאים אותך להורג. איך שאתה מגיע לסינגפור, בכניסה לשדה תעופה, הפקיד נותן לך נייר. אתם יודעים מה כתוב שם? Welcome to Singapore. For drug using and trafficking, you will get the death penalty. תרגום, ברוך הבא לסינגפור, על שימוש בסמים ומכירת סמים או הפצת סמים, במדינה הזאת תקבל עונש מוות. זה הקבלת פנים בסינגפור. אתם יודעים, בסינגפור אין פשע אחד כל השנה. אין פריצות, אין גנבות, אין אונס, אין רצח, אין שודים, אין כלום. אין למשטרה מה לעשות. אין מה לעשות. אף אדם לא זורק מסטיק על הרצפה. אין נייר אחד ברחוב. אין קשקושים על הקירות, כלום. אין פשע. אין. בחור לא מחזיק לבחורת היד, לא עושים כל מיני מעשי בהמות במכוניות. אין כאלה דברים, זה נגד החוק. מדינה קטנה יותר מישראל והכי מצליחה בעולם. כולם שם מולטי מיליונרים. הכל נקי ומצוחצח. למה? אימת הדין. אימת הדין. רועדים מן הדין, אדוני, פה יוציאו אותך להורג, זה לא צחוק פה. זה לא ישראל, איזה שופט שמאלני יגיד, תמנו לו עורך דין לרוצח שרצח ואנס בנות פה. תשלמו גם על העורך דין, שהעורך דין יעזור לנבל לחזור לעזה בגוף שלם. זה רק במדינת המטומטמים יש כאלה דברים. במדינות אחרות ימנו עורך דין לעורך דין שרצח את הבנות שלהם. הערבים היום ממנים ליהודי עורך דין, יהודי שעכשיו היה הולך לעזה, סתם, בזמן שאין מלחמה, הולך לשם וקוצר אנשים או שאונס להם את הבנות. ועכשיו השופט הערבי אומר, אתם תשלמו על, על העורך דין של איציק. מה, אתה משוגע? איזה שופט יגיד כזה דבר? שהיהודים יביאו כסף ויממנו לעורך דין. גם זה לא בטוח שהם יסכימו. גם זה לא בטוח. בכלל, מה תפסו אותם?
בשביל מה בכלל תפסו אותם? למה לא הרגו מיד? מה אתה תופס ומכניס לכלא כדי להכיל ולהשקוט? מה השטויות האלה? אתה בזמן מלחמה הורגים את כולם, זה לא משנה, אפילו מרים ידיים, אתה מרסס אותו. אין פה כזה דבר לתפוס אותו ולבזבז עכשיו ביורוקרטיה ושוטרים ורופאים ורופא שיניים ותביא לו ועוד מעט הפתמה תרצה להתייחד איתו ולהביא עוד מחבל לעולם. מה זה השטויות האלה? כל זה קורה בגלל שאין כאן תורה במדינה, שהחוקים הם חוקים של דבילים, של אנשי השמאל ששונאים את עצמם, שמתביישים להיות יהודים. אם היה כאן מדינה של תורה, אחוז מהצרות שיש לנו לא היה. אני אומר את זה בביטחון מלא, אחוז לא היה. לא היה כאן שודים ואונס וסמה אונס וילדים מופרעים וילדים מקושקשים בקעקועים, זה לא היה. לא היו נותנים לך להסתובב ככה ברחוב, בחורות לא היו מסתובבות כאן בלי בגדים, לא היה לך 60 אלף יהודיות נשואות לערבים בכפרים, לא היה את זה. זה שהתנערנו מהתורה ומרדנו בבורא עולם, עלה לנו ביוקר של הביוקר של הביוקר. אנחנו כבר בעולם הזה בגיהנום, ומי שאומר אחרת הוא שקרן ובדאי. אין אחד פה במדינה שהוא שמח, זה לא משנה גם הוא עושה מיליונים. אין אחד שיש לו נחת מהילדים, אין אחד שיש לו נחת מחיי הנישואים, אין אחד שיש לו נחת ממצבה של המדינה, אין אחד. אני מדבר עם אנשים בחדרי חדרים, אפילו המצליחים הכי גדולים, אפילו אנשים מהממשלה, אני מדבר איתם, וכולם דאון, כולם הלב נשבר, כולם, כל אחד והצרות, יש הרבה חולים ונורא והיום, וכל זה כתוב בתורה, אם לא תשמעו בקולי זה מה שיהיה. אנחנו ממשיכים, ממשיכים, כי עם קשה עורף אתה. אם לא תשמעו לי ואם תלכו עם בקרי, מה זה בקרי? מקרה, הכל מקרה, ירו 30 קסאמים, מקרה, זה בגלל שהצבא עוד לא היה שם. בעזרת השם עד מחר החיילים יגיעו גם לשם. שטויות, טיפש, נגזר בראש השנה שבתאריך כך וכך יפלו עליך 30 קסאמים ושאתה תלך להתחבא כמו עכבר במערות או בממד, אם לא יודע איך קוראים לזה, בגלל שהשם רוצה לזעזע אותך כי אתה מרגיז אותו. הבנות שלך מתלבשות ומעוררות אצלו גועל איך שהן יוצאות לרחוב, ואיך שאשתך מתנהגת עם גברים אחרים זה מכעיס אותו, ואיך שאתה גונף את הלקוחות בביזנס זה מכעיס אותו, ואיך שכולכם מחללים שבת ביחד בשבתות זה מכעיס אותו, אז הוא זורק עליכם פגזים כי הוא לא רוצה לאבד אתכם לעד ולעולמי עולמים, אז הוא מכניס לכם סתירות. אז מה אתם אומרים? נמצא פתרון, נשקיע בביטחון, נחליף ראש ממשלה. די, היינו בסרט הזה, 80 שנה מוכרים לנו את הלוקשים האלה. יש כאן מישהו שיש לו ביטחון בפוליטיקה אחד שירים את היד? ואל תגידו לי בן גביר, למרות שהוא הרע במיעוטו. אבל יש כאן מישהו שבאמת חושב שיש מישהו מהאנשים שבפוליטיקה במדינה שיודע מה לעשות, שיודע איך לנהל את המדינה, שיודע איך להפעיל את הצבא? עזוב שיודע, אפילו היה האדם המושלם למשימה, המושלם, הוא לא יכול לזוז מילימטר בלי הנבלות האלה בפרקליטות והבגץ העוין ושונא ישראל, שהם לבחורי ישיבות, תלמידי חכמים צדיקים שמוסרים נפש על התורה, לוקחים מהם את ה-200 דולר שמקבלים מהמדינה שירעבו למוות, ודואגים שהמחבלים לא מקבלים פירות. זה הבית משפט שלנו לילדים צדיקים שלא חתרו, שלא גנבו, שלא שיקרו, שלא הוציאו כללה מהפה. תלמידי ישיבות צדיקים שבזכותם אנחנו חיים, עושים עליהם גזרות, לא תלך לצבא, נריב אותך למוות. וערביי הארץ, הם הולכים לצבא, יש להם את כל הזכויות שבעולם, אין להם שירות לאומי, אף אחד לא מדבר. שילכו לעשות שירות לאומי, 3 שנים, מקיונות, צבע, פחחות, פנסים ברחובות, דשק, גננות, חסר עבודות? תשלחו אותם אליי, אני אמצא להם בלי סוף, אני אהיה סדרן העבודה שלהם, תביא אותם אליי, אני אעסיק אותם 3 שנים. אתה יודע איך זה ישפר את הכלכלה במדינה? ראיתם פרעה מה עשה? העביד את עם ישראל 86 שנה, המדינה שלו נהייתה האימפריה הכי גדולה בהיסטוריה. היה לו 3 מיליון עבדים במשך 86 שנה. ראית איך המצרים השתגעו לשחרר את העבדים? לא רוצה 86 שנה,
כל אדם, אזרח המדינה, אתה מדבר על החרדים? בבקשה, החרדים, מה איתם? מה עם ערבי יפו, חיפה, העורכי דין, הדוקטורים בבתי חולים, מה איתם? אם הם טובים לטפל בבתי חולים, הם טובים גם לטפל בחיילים שנפצעים בחינם, כמו שהחיילים עובדים בחינם. אבל זה אף אחד לא יגיד, כי השמאלנים שולטים פה במדינה, והם בעדם, הם לא בעדנו, הם אסונים שלנו. וזה 15 שופטים רשעים ארורים חטפו לנו את המדינה. ראיתם איך הם השתוללו על הרפורמה? לא שמעניין אותי הפוליטיקה, רפורמה לא, אבל ראיתם איך הם מסרו על זה נפש, מאות אלפים, כל מוצאי שבת, מאומות במדינה, טייסים מסרבים לבוא. למה? כי הם הבינו, אם אתה לוקח מהיד שלהם את הבגץ, תוך דור אחד הם יעלמו, הם לא יוכלו להישאר בארץ, כי הרוב כאן הוא לא כמותם, ואז כבר לא יהיה להם את הכוח. כי הם יודעים שבבחירות הם מפסידים תמיד, תמיד העם, רוב העם הוא ימין. אבל זה לא מעניין אותם הבחירות, כי ברגע שיש להם את ה-15 בוגדים האלה, אז הם קובעים הכל, והכנסת יכולה להעביר איזה חוק שהם רוצים, הם שנייה פוסלים את זה. אז מה אני צריך? אני צריך ממשלה, או אני צריך את ה-15 כופרים האלה, שכל מה שאני רוצה הם עושים בשבילי? מה אני צריך את הממשלה? מה אני צריך בכלל בחירות? אני אומר לכם, בחירות הבאות אין מה להצביע. אין מה להצביע. כל עוד יש את הנבלות האלה ששולטים פה במדינה, אין עבור מה לבזבז את הזמן שלך בקלפיות. כי מה שתצביע, ומי שיהיה כאן ראש ממשלה, הם במילא בסופו של דבר פוסלים הכל. זה סתם בזבוז זמן. הנה חרדים, חרדים הרכיבו ממשלה. מה הם קיבלו עד עכשיו? כלום, רק ביזיונות. שום חוק הם לא העבירו מכל מה שהבטיחו להם בהסכמי בחירות. שום דבר, לא הסדירו חוק הגיוס, שום דבר. סתם, הם סתם בובות שם. הם לא יכולים לעשות שום דבר. כל דבר שרוצים לעשות, ביבי אומר להם, מה אתם רוצים? הבג"ץ יפסול את זה. צריכים למצוא דרך, כאילו שיש דרך. כל עוד הם שולטים, זה דיקטטורה מלאה. הם מחליטים שגבר יתחתן עם גבר, והם מחליטים שאתה תשלם את עורכי דין של הרוצחים, והם מחליטים שיהיה חמץ בפסח, והם הכל מחליטים. הם השתלטו לך לארץ, והם רוצים להפוך את המדינה למדינה של 1,000 סוגי גויים. הם רוצים שהמדינה הזאת תהפוך למדינה שהיא לא, אין ביהדות בכלל. אם היית שואל כל אחד מ-15 שופטי הבג"ץ הארורים האלה, יש כאן כפתור אדום ויש כאן כפתור ירוק, אתה לוחץ על האדום, כל החרדים מתים, כל הבתי כנסת נשרפים וספר תורה אחד לא נשאר בעולם. אתה לוחץ על הירוק, נשארים במצב הקיים. מה אתם אומרים הם היו עושים? אני משאיר לכם את ה... להרהר בשאלה הזאת. לא כדאי אפילו לענות, זו שאלה רטורית. והם שולטים בנו, ואני יודע, יש כאן אנשים שהם לא דתיים, אני יודע את זה, ויש כאן אנשים שלא שומרים שבת, ויש אנשים אולי גם, אני לא יודע, אולי גם לא מאמינים בבורא עולם. אבל להגיד שמה שאני אמרתי פה הערב הוא לא אמת, זה צריך להיות בדי גדול, כי כולם רואים שזה האמת. אבל הכל כאן מושחת מן היסוד. ועוד פעם, אני כבר לא מדבר אפילו על דת, אני לא מדבר על דת. ברגע ששוטפים לך את הילדים בבתי ספר להיות סוטים, אומרים לו תחליף את המין שלך, תתחתן גבר עם גבר, זה קול, אתה לא אין. מה אתה הומופוב? מה אתה מתאהב אנשים שמתחתנים עם אותו מין? שוטפים לילדים מגיל אפס. בגיל שלנו היה אחד כזה בארץ? מי שכאן מעל גיל 50 יעיד, ראיתם אחד כזה בארץ? אני כל הילדות שלי אחד כזה רק ראיתי עד גיל 18. היום כל בן אדם שני זה כזה, לבשים כמו נשים, מדברים כמו נשים. מה עשו פה לילדים? בלי קשר לדת. באוגנדה הם לא יהודים, יש על זה עונש מוות, על משכבי זכר, עונש מוות בחוק. בארצות הברית היה מאסר עולם עד שנות ה-60, 70 על משכבי זכר. העולם היה נורמלי, לא שהם היו כאלה חרדים בארצות הברית, כן? לפני 50 שנה. היום מי שידבר נגד זה הוא הפושע, אני הפושע, אני מבוקש פה, אני קוראים לי לחקירות בלהב, אונסים אותי, מוצאים ממני את האינפורמציה מהטלפון, מאיימים עליי, וקוראים להם איזה מדינה דמוקרטית, למה אני עצם בגרון בשבילם. ומתי הם עושים את זה? שעה לפני שאני עולה למטוס. יש להם את כל השלושה שבועות, הם יודעים בדיוק, הם בודקים במחשב, בדיוק 4 שעות לפני הטיסה, הם באים לבית, בואו איתנו לחקירה. זה המדינה שאתם חיים בה. אתה יכול לא להסכים איתי, אתה יכול לסנות את הדת, אתה יכול לבחור להיות חילוני,
כל אדם עושה מה שהוא חושב שזה נכון. אבל אין פה דמוקרטיה. אל תגיד שיש פה דמוקרטיה, אל תגיד שיש פה שוויון זכויות, אל תגיד שיש כאן חופש הביטוי. מספיק כבר עם השקרים האלה. חופש הביטוי יש רק לשמאלנים. אף ימני לא יכול להוציא מילה פה. מיד מסמנים אותו כאויב, כמטרד. אמרתי את זה לאליהו יוסיאן. אמרתי לו, אתה עוד טירון, אתה מתחיל עכשיו. אתה מתחיל לתפוס פופולריות. אמרתי לו, יהיה איזה שלב שהם יראו שאתה מתחיל להיים עליהם, ואז הם יחילו להתנכל אליך. לא עבר שבוע, אומר לי, וואלה, צדקת. כבר הדביקו לו איזה תיק. אמרתי לו, פה, אתה צריך, אמרתי לו, אתה צריך להיות סופר סופר נקי. סופר נקי, אתה צריך להיזהר, למה? הם יכולים גם בלי לקרוא לך לחקירה, להוציא לך אינפורמציה מהבית. הם לא מחכים לצו שופט. או שהשופט אוטומטית נותן להם צו. הם כולם מאפיה אחת גדולה. יש איזה אחד שמדבר נגד ההומואים, מיד השופט חותם. יש איזה אחד שמדבר נגד הערבים, מיד הוא חותם. יש איזה אחד שמדבר נגד החרדים, זה צדיק, לא חותם, תביאו לי את חומר הראיות. שופט לא הולך לפי חוקי מדינת ישראל, הולך לפי הדעות הפוליטיות שלו בלבד. כשאני באתי לבית משפט שטבע אותי זה הנבל לראש ממשלה, טבע אותי שאמרתי שהוא גוי, אמרתי, בבקשה, תביא מסמך שאמא שלך לא גויה, ואני מיד אפרסם התנצלות. מה אתה רוצה יותר מזה? כמובן, אין כזה מסמך. אני הבאתי כן מסמך מארצות הברית, איפה שהיא נולדה, שמה כתוב Christian Baptist, נוצריה בפטיסטית. מה אומר? איך שהשופט נכנס, הוא רצה לרצוח אותי עם העיניים שלו. איזה מבט עוין, איזה שנאה. ישר הפך לאורך דין שלו. אומר לו, למה לא טבעת אותו על פלילי? שופט עושה איתו יד אחת בפנים שלי. יש כאן הילה לפלילי, הסתה, אומר לו. מה אומר העורך דין שלו? אנחנו שוקלים את זה. בסוף הוא אומר לי, נאמרו דברים בעייתיים. אני אומר, אדוני, אני לא דיברתי מעצמי. כולם דיברו במשך שנה ואמרו את זה. זה היה כבר בכל מקום, זה לא אני חידשתי פה חידוש. אז הוא התחיל לצעוק, אבל מה שאתה אמרת את זה, זה אנשים לקחו את זה כעובדה. ואני אומר לו, אבל הנה, יש לי ניירות. השופט אומר, מאיפה לי לדעת שהניירות האלה מאמנים? אמרתי לו, זה אינדקס בארצות הברית שעורכי דין משתמשים בזה, בתי משפט משתמשים בזה. כל מקום שרוצים אינפורמציה על בן אדם, אתה מנוי, משלם מנוי, ואתה מוציא אינפורמציה. רישיון נהיגה, יש לך תיק פלילי, הכל שם רשום. הדת שלך, איפה נולדת, כל הדירות שגרת בהם, זה מידע ציבורי. אנשים משתמשים בזה בבתי משפט. מה אתה עוד רוצה שאני אביא לך? אני לא הייתי שם ברגע שהיא נולדה. זה מה שמביאים. לא, אני לא הולך לברר. זה לא פה, אומר לי. תראו מה זה חוסר צדק. אז העורך דין שלו אומר, בבקשה, שהיא תביא ראיה. אני אפילו לא אבקש ממנה. אני אפילו לא אבקש ממנה. אתם יודעים איך זה נגמר? תוך שעה נגמר. הוא הביא כמובן 20 עיתונאים, יושבים מסביבו, צלמים, כל רגע מתכתבים. עוד לפני שהתחיל הדיון כבר היה כתבות. כשיצאתי כבר, היה כבר איזה 20 כתבות, כבר מראש. כמובן, מה שאני אמרתי, הכל הם הורידו. רק את מה שהוא אמר והשופט הם כתבו. מילה ממה שאני אמרתי שם הם לא שמו. אבל אני אמרתי לשופט דבר אחד, שהעורך דין שלי כמעט הרג אותי. ושילמתי כנס בסוף. העורך דין שלי, אני אמרתי לשופט, רגע, תראו איך זה נגמר. רגע לפני שאמרתי לעורך דין שלי, עזוב, זה הכל מכור מראש. אבל תשמעו מה אני אמרתי לו. אמרתי לו, תשמע, למיטב ידיעתי במדינה הזאת עוד מותר ללמד תורה. בינתיים אתם עוד מרשים ללמד תורה. בינתיים. והחוק במדינה אומר שמי שמצטט מהמקורות, רמב״ם, שולחן ערוך, גמרא וכו', אי אפשר לתבוע אותו, כי זה דברים שנאמרו לפני מאות שנים, זה דברים של הדת. לא אם הוא יהודי, מוסלמי או נוצרי, לא משנה, כל דת. אם יבוא עכשיו איזה בודהיסטי ויכתוב משהו מאיזה ספר בודהיסטי קדום, ואפילו שזה נגד החוק פה, אי אפשר לתבוע אותו. אם עכשיו אדם יביא איזה משהו מהנצרות, אי אפשר לתבוע אותו. יביא משהו מהקוראן, אי אפשר לתבוע אותו. יביא משהו מהתורה, אי אפשר לתבוע אותו. זה החוק. החוק הזה עשו לפני עשרות שנים, שאנשים פה היו יותר מסורתיים, היה להם כבוד לדת.
כמובן היום לא היה עובר חוק כזה להתיר לך להגיד דברים בשם התורה, כן? שלא מוצא חן בעיניהם. אבל תשמעו דבר מדהים. אז אני אומר לשופט, רגע. אז בינתיים אתם מתירים ללמד תורה, ויש חוק שאם אני מצטט משהו מהרמב״ם, אי אפשר לתבוע אותי על זה. אז בוא נגיד שאם אני עכשיו אצטט את דברי הרמב״ם, שהרמב״ם כותב במפורש, מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. אם נגע ביין, זה יין תמה. אם עיד, העדות פסולה. שחט בהמה, בהמה טרפה. כל מה שנוגע לגויים, זה הדין במחללי שבת. בשמיים הם נחשבים כלא יהודים. זה הרמב״ם כותב. ואני מצטט זה לשופט השמאלני מתל אביב. אני אומר לו, אז אם אני עכשיו אצטט את דברי הרמב״ם, שמחלל שבת נחשב לגוי, ועכשיו 80% מהמדינה שהם מחללי שבת, כולם יתבעו אותי שקראתי להם גויים, אז אני אצטרך לכל אחד לשלם מיליון שקל? העורך דין שלי שמע שאני אומר לשופט, הכופר, המחלל שבת, העורך דין שלי שמע שאני אומר לו בפנים, אתה גוי לפי ההלכה, התחיל לצרוח, לא רלוונטי, תעבור הלאה, התחיל לעשות רעש, פתאום התעורר. אחר כך הוא אומר לי, מה אתה משוגע? אתה אומר לשופט בפנים, מחלל שבת, הרי הוא כגוי. אמרתי לו, במילא כבר הכל מכור מראש. אני במילא הולך לשלם, לפחות שישמע את דבריי. לא שהוא יחזור בתשובה, כן? לא שהעיתונאים יכניסו את זה בכתבה, ודאי שלא. לפחות אם היו מכניסים את זה, משהו טוב היה יוצא מזה. שאם היו קוראים את זה, היו שואלים, מה באמת הרמב״ם אומר כזה דבר? אתם יודעים, מכל הרבנים בהיסטוריה, איזה רב החילונים הכי הרבה מעריצים? תשובה, הרמב״ם. בית ספר רמב״ם, בית חולים רמב״ם, רחוב רמב״ם. אין אחד שנתנו לו בחילוניות יותר כבוד מהרמב״ם. למה? לא בגלל שהוא רב. בגלל שהוא היה דוקטור ואסטרונום ומתמטיקאי ומדינאי, והוא היה לו עוד הרבה תחומים. אז על זה מעריצים אותו, בעיקר על זה שהוא היה רופא. לכן קראו לבית חולים, בית חולים רמב״ם. אבל אמרתי פעם לקבוצה של חילונים אינטלקטואלים, אם אתם הייתם פעם אחת בחיים שלכם קוראים מה הרמב״ם אומר עליכם, לא רק שלא הייתם מעריצים אותו, הייתם באותו יום שורפים את כל הספרים שלו בכל הארץ. ואז הם אומרים, מה? מה הוא אומר עלינו? שאתם יותר גרועים מגויים. מפורש הוא כותב את זה. אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן הגוי, אין מקבלים מן המשומד הזה. הוא מדבר על אחד שהוא מחלל שבת. קורבן נדבה מקבלים מערבי, מסיני, מגרמני, נולדה לו ילדה, הוא בא לבית המקדש, אומר לכהן, תקריב קורבן להגיד תודה להשם. גוי! מקבלים, מקריבים. בא יהודי מהארץ, מחלל שבת, מביא קורבן להשם שנתן לו בת. אין מקבלים מן המשומד הזה, אסור לקבל ממנו. אם הם היו יודעים שהעדות שלהם פסולה בגלל שהם לא שומרים שבת. בן אדם העיד בחתונה שלך, אחד משני העדים היה מחלל שבת, אתה לא נשוי. אתם מבינים מה קורה פה? חתמו על הגט שלך, אחד מהם הוא לא שומר שבת, לא עד נאמן. אין גט, הגט פסול, מחלל שבת. זה אנשים לא יודעים את זה, רבותיי. יהי רצון בעזרת השם, איך אומרים, אני אומר דברים היוצאים מן הלב. חלק מהדברים אנשים מקבלים, חלק מכעיס אותם. זה לא ראיה בהכרח שזה רע. אם ייצאו מכאן אנשים כועסים הלילה, יכול להיות שזה עדיף מהאנשים שייצאו מכאן מרוצים. למה? מי ששומע כאלה פצצות שאני מצטט לך מדברי, מדברים קדומים, מהתורה, מהגמרא, ונינוח, הוא הולך לישון על מיטתו כאילו לא קרה כלום, ובשבת הקרובה הוא יחלל כרגיל. אין כבר הרבה תקווה לאדם כזה. אבל מי שעכשיו מתעצבן, וואו, חבל שבאתי, מה הביאו את הפנאט הזה? מה הייתי צריך לשמוע את כל זה? והוא עצבני, יוצא החוצה, מדליק סיגריה, יומיים הוא ככה בבלבולים. זה סימן שיש סיכוי שנציל את הנשמה של הבן אדם הזה. מאבדון עולמי נצחי. אני לפני הרבה שנים הלכתי לילד אוטיסט בניו יורק, בן של רב, בן 12 הוא היה. אחרי כל מה שהאוטיסט אמר לי, אתם יודעים, זה נשמה, זה לא גוף. הוא מתקתק, הוא לא יכול לדבר.
ככה הוא מתקתק על הקיבורד של המחשב, הוא בכלל לא מסתכל, ככה הוא זז, והיד הולכת לבד, אתה מדבר עם נשמה פה, הוא לא יכול להגיד משפט האוטיסט, אתה מדבר ישירות עם הנשמה. אחרי כל מה שהוא אמר לי, יש לי איזה דרשות שלמות, בסוף הוא אמר לי משהו אחד, משפט שאני לעולם לא אשכח אותו. אמרתי לו, תגיד לי איזה משהו טוב לסיום. רציתי ללכת. אתם יודעים מה הוא ענה לי? הוא אמר לי, מה יש לך להתלונן? יש לך הכל. בורא עולם בחר בך להציל כמה שיותר יהודים במצרים, קורא לאמריקה מצרים, שזה מקור התומה. ככה הוא אמר את המילה הזאת, במצרים, תקתק. להציל כמה שיותר יהודים במצרים ממוות רוחני נצחי. מה יש לך להתלונן? אחר כך הוא המשיך, השמיים שחורים, הישמעאלים עומדים לענות אותנו בגדול, זה היה לפני 20 שנה, אז התחילה אינתיפאדה בדיוק. חודש אחרי התחילה אינתיפאדה, הוא כבר סיפר לי מה הולך להיות. ואז התחילה אינתיפאדה, אוטובוסים התפוצצו פה, דברים נוראים היו פה. אמנם לא ביום אחד כמו השביעי לאוקטובר שהיה מכה כזאת ביום אחד, אבל גם היה הרבה מתים, הרבה חיילים הלכו, תקופה ארוכה היה אינתיפאדה, וכל זה כבר אמר לי שזה מגיע. אבל תזכרו את המשפט הזה שהוא אמר, זה נשמה, זה נשמה, זה לא בן אדם. אומר לי, להציל כמה שיותר יהודים במצרים ממוות רוחני נצחי. מוות רוחני נצחי, לא עלינו, לא עליכם. פחד פחדים. ככה, בן אדם מגיע לבורא עולם, לשמיים, מראים לו את כל העבירות שלו, מראים לו איך הוא מרד בבורא עולם. אני נתתי לך חמצן, השתמשת בזה נגדי כל החיים. נתתי לך שכל, השתמשת בזה נגדי. נתתי לך מכונית, נסעת בה בשבת. נתתי לך כסף, קנית אוכל לא כשר, אכלת, נתת לך קיבה, נתתי לך מערכת עצבים, נתתי לך יציאות נקיות, כל עבד אצלך בגוף, כל מה שנתתי לך, השתמשת בזה נגדי. בסוף שהיה לך איזה צרה, אין אלוקים, אין צדק, זה לא מגיע לי. 80 שנה מרדת בי, כמה סתירות קיבלת בחיים, במקום להגיד מגיע לי, מזל שזה רק זה, ועל זה שלמה המלך כתב, ובזה נסיים, איוולת אדם, החכם בהיסטוריה כתב את זה, איוולת אדם, מה זה איוולת? אוויל, טיפש, טיפשות של בן אדם, איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. תרגום לעברית פשוטה, הטמטום של הבן אדם מורידה אותו מדרך השם, הופכת אותו לרשע, הוא מורד בקדוש ברוך הוא, ושהוא מקבל את הסתירה, על השם יזעף ליבו. הוא לא מקבל אחריות. איזה מין קדוש ברוך הוא זה, איזה אב רחמן, איך עשה לנו כזה דבר? זה לא מגיע לנו, נמאס כבר. זה שלמה המלך כבר כתב לך, ככה זה בני אדם. במקום להגיד, וואו, חטאנו, אבינו, פשענו, אשמנו, בגדנו, גזלנו, ניאפנו, ניאצנו. במקום להגיד, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים, אנשים קוראים את זה בסליחות, כאילו זה שירים, כאילו זה דקלומים. הלב שלך צריך להיות שבור, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה. עוד חודשיים יום הדין, אנחנו בתמוז כבר. אב, אלול, והנה ראש השנה יום הדין. חודשיים וחצי ליום הדין. בדיוק. מי כאן מוכן לדין? איך ניכנס לדין? אנחנו אומרים בסליחות, יפה דנתנו, יפה גזרת עלינו, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. השאלה אם אנחנו באמת ככה חשים, מגיע לי הכל, תודה שזה רק זה, אתה לא חייב לי כלום, אני מתבייש, אני מתנצל, אבל אל תמחל לי בגלל שאני מבקש סליחה. תמחל, לא מבקש מחילה, מה אני כן מבקש? תעזור לי להיות צדיק. לא רוצה לחזור אליך כל הזמן, תמחל לי, תמחל לי, תמחל לי, סליחה, סליחה, סליחה. עזוב, תעזור לי להיות צדיק. תקרב אותי לרבנים המתאימים, תן לי לשמוע את הדרשות המתאימות, תן לי את כוחות הנפש להפסיק לעשן בשבת,
תן לי את כוחות הנפש לא להיות גזלן, לפתוח בך שהפרנסה ממך ולא מהגנבות. תן לי את הכוחות, תן לי כוח לקום בבוקר, לבוא לתפילה, להתחיל את היום בקדושה. תן לי פרנסה בשפע שאני אוכל לקנות תפילין טובות, מזוזות טובות, אוכל כשר, בשר מעודר. ככה צריכים לדבר עם השם כל יום, בין בת הדתי, בין בת החילוני. לפני שאתה הולך לישון, חילוני, ריבונו של עולם, תגיד שמה ישראל, אני בטוח שלכל אחד יש סידור, אם לא יש את זה בגוגל, שמה ישראל, תגיד, שמה ישראל זה דקה וחצי, עד השם אלוקיכם אמת, ומיד אחרי זה תתחיל לדבר עם בורא עולם. ריבונו של עולם, אני בן שלך איציק, אני בן שלך אבי, עזור לי, אני שמעתי הלילה דרשה, זה נתן לי קצת חומר למחשבה, אני כל כך רחוק, איפה אני אתחיל את השינוי, זה כמו לעבור ערים וגבעות. תעזור לי כל יום להשתפר, להתקרב אליך, עוד דרשות, תן לי כוחות, תן לי חשק, תאיר את עיניי, תעזור לי עם האישה, עם הילדים, כל מה שצריך, תעזור לי בפרנסה, תעזור לי עם המחלה, תעזור לי לא, שלא יהיה לי מחלות. מה, מודים להשם רק שמבריאים? צריך להודות לו שלא נהיים חולים. יש איזה אחד, הוא יצא מהבית כנסת, חצה את הכביש, פגע באוטו. חודש בבית חולים, עצמות שבורות, גבס. אחרי שהחלים, עשה בבית כנסת סעודת הודיה, כיד המלך. וסיפר איך השם הציל אותו מבית החולים, ותודה שהוא לא נפטר. למחרת בבית כנסת, עוד אחד מאנשי המניין, גם כן עושה סעודת הודיה. כיד המלך, כמו אתמול. שואלים אותו, מה, גם בך פגע אותו? אומר, לא, אני פה מתפלל 20 שנה, 20 שנה אני חוצה את הכביש לחניון, ואף פעם לא פגע בי אוטו. אני מודה להשם על ה-20 שנה שהוא הציל אותי מכל המכוניות של המטורפים פה. מתי אני צריך להודות לו? אחרי שפגע בי אוטו ויצאתי מהבית חולים? כולי חבול ושבור? אני מעדיף להודות לו שטוב, ולהמשיך לבקש ממנו שיהיה טוב. שלא נחזור בתשובה על ידי מחלות ואיסורים, למרות שגם זה טוב. העיקר שנתקרב להשם, אבל אם אפשר בטוב, אז למה ברע? מבינים רבותיי? תודה רבה לאלירז הכהן הצדיק שארגן פה שוב את הערב, זה כבר הייתי פה לפני כמה חודשים. באמת מגיע לו מחיאות כפיים למשפחה, אני מברך אתכם שלא תדעו צער, שתנוחמו מן השמיים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם את כוחות הנפש להתגבר. זה לא קל, אבל השם יעזור לכם בעזרת השם שתתגברו, ושבעזרת השם יהיה לכם מהיום רק שמחות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנן.